לנושא המדען הראשי, זה תפקיד חשוב במדינת ישראל, מכיוון שהטכנולוגיה היא ערש הגדילה וההתפתחות של המדינה שלנו, ולנושא התפקיד של המדען הראשי אנחנו מזמינים היום שניים בתפקוד שלו. קודם כל אנחנו רוצים להגיד שלום לך, דוקטור אלי עופר, המדען הראשי של מדינת ישראל, ומשה בסול, יושב ראש פורום חברות ההייטק הצעירות, מייסד אפליקיור. נכון מאוד, שלום שלום. מי זה פורום חברות ההייטק הצעירות? יש צעירות ומבוגרות? כן, יש חברות הייטק צעירות, שזה אומר חברות הייטק קטנות יחסית, שעדיין לא פרצו בגדול, כמו חברות גדולות, שזה טבע, צ'ק פוינט וכך הלאה. אתם מכירים אגב דוקטור עופר? מסתכלים בחשדנות זה בזה. לא בחשדנות, אבל... טוב, משה, יש לך טענות למדען הראשי, בוא נשמע אותם. אנחנו בהחלט בעזרת השם נכיר וניכנס לדיון משותף, כי הנושא הזה הוא מאוד מאוד חשוב. המדען הראשי מנהל מדיניות בוטה ומכוונת שהולכת נגד החברות הצעירות. למעשה, המדען הראשי מנהל תקציב מאוד מאוד מכובד של 1.5 מיליארד שקלים, ופועל בצורה מכוונת לטובת החברות הגדולות. זה אומר שהחברות הגדולות במשק מקבלות בתחילת השנה נתח גדול מאוד של תקציבים, בתנאים מועדפים, בלי חובת תמלוגים, ודווקא החברות הצעירות, חברות ההייטק הצעירות שזקוקות לכסף הזה בשנה כל כך קשה, לא מקבלות את הכסף הזה. דוקטור עופר, מיד תענה לו. קודם כל, מה תפקיד המדען הראשי במדינת ישראל? נדגיש שאתה פעם ראשונה, לשמחתנו אצלנו כאן היום, סוף סוף גם אתה כאן, וזו ההזדמנות פחות יותר להסביר מה התפקיד שלך, ומכאן גם התשובה לטענות. תודה רבה, יגאל. אני באמת שמח להיות פה. תפקיד המדען הראשי הוא לעודד מחקר ופיתוח תעשייתי לטובת התעשייה, לטובת הכלכלה. למרות שאנחנו מתעסקים במחקר ופיתוח פרסה, זה בעצם משרד כלכלי. עכשיו, לצורך זה נבנו במשך השנים מגוון... זה שייך למשרד התמ"ת, אם אני לא טועה. כן, שייך למשרד התמ"ת. לצורך המשימה הזאת, במשך השנים נבנתה סדרת תוכניות שמקיפה באמת את כל סולם הערך של התמיכה במו"פ, החל מהיזם הבודד שמקבל מאיתנו תמיכה של עד 50,000 אמריקן דולר, מה שנקרא, עבור הרעיונות, וחלה בתמיכה בחברות גדולות, עם כל שרשרת הערך שבאמצע, כולל מגוון עצום של שיתופי פעולה בינלאומיים. מה התקציב שלכם? תקציב לשכת המדען, אם לוקחים בחשבון את הכל, הוא בין 1.5 ל2 מיליארד שקל בשנה. זה המון כסף, דוקטור עופר. באיזשהו מקום, החברות האלו, באמת גם הקטנות אולי, יותר פחות מנוסות, יותר חלשות, באיזשהו מקום זקוקות לכם כדי לנהוג, כדי להתקיים, כדי לפרוץ, כדי לעשות משהו. אני אפרט טיפה, כי אני לא באתי בשביל, ידידי משמאל, אמרת מילה בוטה, אין לי כאן עניין להגן או להתקיף, אין בכלל שחר לעניין שיש איזושהי אפליה. להפך, בשנים האחרונות, אם ייבדקו המספרים, האחוז של התמיכה בחברות הגדולות הלך וקטן. מלפני 10 שנים עד היום, זה ממש ללא הכר. אנחנו תומכים בכולם. אני רוצה להזכיר שגם תמיכה במו"פ בחברות גדולות, יש לו תרומה עצומה לכלכלה הישראלית, בטח ובטח בכיוון התעסוקה, שזה נושא מאוד חשובה. אני רוצה עוד להדגיש משהו. וגם פיתוח טכנולוגי שהמשמעויות שלו הן גדולות ונרחבות, וזה לא המקום לפרטן, כולל משמעות של ביטחון לאומי. המשמעויות הן מאוד רחבות, כי כל המחקרים מוכיחים שההשקעה של המדינה במחקר ופיתוח היא בעדינות, נגיד, ההשקעה הטובה ביותר פר דולר או פר שקל, כולל ההשפעה על מאזן התשלומים, הייצור, והיום כבר כולם נוכחו, גם אם לוקחים בחשבון את כל המעגלים, גם השפעה על התעסוקה. דוקטור עופר, לחבר'ה האלה יש טענות, יש להם טענות, הם באים אליכם בדם ליבם, יכול להיות שהטרמינולוגיה שלו אולי לא הכי מוצאת חן בעיניך, אבל הוא בא במקום של כאב, הוא מייצג פורום של חברות צעירות שנעזרות בכם ונזקקות לכם, ובמקרה הטוב אתם מושכים אותם, והמשמעות של זמן היא גם כן כסף שהם מפסידים. אני נמצא במגעים עם עשרות מאות ואלפי מנהלים במשק באופן שוטף, לא זכיתי להיפגש איתם לפני שיצאו הטענות בתקשורת. אני ודאי שאני מוכן לשבת איתם ולהראות להם. אנחנו כמעט לב העסק זה התמיכה בחברות. די אם אני אזכיר את כל תוכנית החממות
הטכנולוגיות. שזה רק חברות מאוד קטנות. ניסיתם לשבת עם המדען הראשי? בוודאי, אנחנו כבר לפני כחודש שלחנו מכתבים ופקסים ואימיילים ופנינו בטלפונים גם לשר התמ"ת וגם למדען הראשי ולא זכינו לשום תגובה. אנחנו כולנו מבינים שחברה כמו טבע, שזאת חברה שאני מאוד מעריך אותה, שמוכרת במיליארדי דולרים, תסתדר גם בלי התקציב של המדען, והיא מקבלת הרבה מאוד מיליוני שקלים מתקציב המדען. לעומת זאת, בשביל חברות ההייטק הצעירות בתקופה כל כך קריטית לא לקבל את תקציב המדען, זה אומר גזר דין מוות. השנה, בשנת 2009, העובדות הן שרוב חברות ההייטק הצעירות פשוט לא קיבלו את המענקים. הם הגישו בקשות בתחילת השנה והם נדחים מוועדה לוועדה עד שלפני חודש יש פה חוזר שיוצא בחשאי כמעט באתר. מה זה? זה חוזר של מנכ"ל התמ"ת שיוצא בחשאי כמעט באתר האינטרנט של התמ"ת, ושבו הוא אומר, אני מעדיף את החברות הגדולות. אני מעדיף את החברות שמייצאות יותר מ-100 מיליון דולר. אתר האינטרנט זה לא בדיוק שושו, זה לא חשאי. יש שם דברים אולי שתיקה יפה להם בעבודה הזאת. לא רק סליחה, אם המדען רוצה לשנות מדיניות, שיתייצב בגלוי בתחילת השנה מול מאות חברות ההייטק הצעירות, ויגיד להם, אני רוצה לשנות את המדיניות, והתמודד מול השאלות הרבות מאוד שיש. תגובה אחרונה, דוקטור עופר. אני משתדל להיות מאוד נימוסי, כי יש ביטוי בעברית להדם, דווקא זה מתאים. אומרים גם דברי חכמים בנחת נשמעים ונסיים את הדיון הזה. אני לא מסתכל שום דבר. אפשר לזה משהו אופטימי לסיום? כן, המערכת שלנו היא שקופה מאין כמוה. אני רוצה לנצל את זה, כי הנושא המרכזי זה המצוקה עקב המשבר הכלכלי. אז יש לנו בתור למעלה מ1.3 מיליארד שקל בקשות שעומדות בתור, וכל מה שאנחנו צריכים זה עוד איזשהו 400-500 מיליון שקל לתקציב, שהוא די גדול, ואני גם בטוח שמשרד האוצר תומך בנו ועושים מאמצים לקיים את זה. אני מקבל בברכה כל פורום שילחם לטובת כולם. אני מאוד אופטימי, כי זה מאוד חשוב, ואני רוצה להדגיש שעיקר המשאבים של המדען הראשי בכל התוכניות הולכים לחברות קטנות. משה בסול, דוקטור אלי עופר, אנחנו נסתפק בדברים האלה, מוכרחים להמשיך. עם שניכם נשמח להמשיך ולדבר גם על תפקידיו של המדען הראשי במשרד התעשייה, המסחר והתעסוקה. נשוחח איתך בהזדמנויות נוספות על משמעויות הנגזרות מהמענקים והתמיכה שלכם באותן חברות צעירות ומבוגרות. תודה רבה ובהצלחה לשניכם. תודה. מזון עכשיו, שיהיה לנו בתיאבון. תוספי